שמי רמי טרבלסי, משק 77 בתקומה. אני חקלאי 30 שנה, גידלתי בשנים הראשונות גידולים קונבנציונליים, מלפפונים, עגבניות ופלפלים. עם השנים האחרונות עברתי לגידולים מיוחדים, בעיקר גידולי נישה. המשק הוא עם 150 דונם חממות. רוב הגידולים הם גידולים במצעים נותקים, כרגע אנחנו נמצאים בחלקת תות. שאר החלקות שלי כנ"ל אננס ועוכמניות ופטל גם כן גדלים במצע נותק. התות בעצם מבוסס על גידול בתעלות של מטר. המצע הוא מצע של קוקוס. והגידול הוא לשתי מטרות, גם מבחינת נוחות, גם מבחינת ריסוסים וגם מבחינת התארגנות שנת שמיטה שאפשר לפרוס ניילונים ואפשר להתנהג לפי הלכה. האתגר במצע מנותק כמובן הוא הדיוק, התזמון, הבדיקות, הסיזיפיות של יום-יום, של EC, PH, נקז, וכמובן מספר ההשקיות ביום והמשמעת החמורה שיש בנושא הזה. כמובן בחוסר אפשרות לפספס, כי במידה פספסנו בעצם אנחנו מפסידים את הגידול. משמח אותי לראות את ההחלפה של הצבע של התות, את המצלחה הגידולית, את היבולים ואת כמובן את ההצלחה המסחרית, שבלעדיה כמובן לא יכולנו לשרוד.